אבי פרנקל מבקש לספר עכשיו את סיפורה של מסרטה אחת וכמה סרטים משפחתיים מאובקים שהם סיפורו של יעקב ברגסון מהולנד. קודסקופ 8, made in USA. תוצרת קודק. וזה עובד. אני פחות יותר מאז שנולדתי. קרוב ל-80 שנה. טוב, נתין את זה. ארסטה סטאפן, פירוש המילים, הצעדים הראשונים. כשאביו של הרב יוסף ברמסון צילם את הסרטים האלה בסוף שנות ה-30 ותחילת ה-40 בהולנד. אלה הצעדים הראשונים שלי. הוא לא העלה על דעתו שהרגעים התמימים האלה, שבהם נראים בני משפחתו, יהיו אוצר ארכיוני, שיספר סיפור גדול הרבה יותר, משפחה יהודית צעירה בהולנד, של תקופת המלחמה. מי שיושבת עכשיו על הכיסא, זאת אחותי הגדולה, זכרונה לברכה. הסרטים הללו נשמעו במשך עשרות שנים בבוידן בבית המשפחה בירושלים, ורק לאחרונה הועברו ליד ושם. ניכנס בבקשה לחדר ההקרנה. יעקב ברמסון, אנחנו נראה עכשיו חומרים משפחתיים שמסרת ליד ושם, ומה שאני אבקש, אם תוכל בבקשה לומר לי, מי מצולם בסרטים, איכן הסרטים מצולמים, מתי הסרטים מצולמים. מה אנחנו רואים כאן? הגננת היא אשר מפעילה את הילדים עכשיו באיזו שיטה של ריקודים. ילדים שמחים, והגננת שמחה. זאת אחותי הקטנה, אני עומד על ידה. הפרש הגיל ביני לבינה, שנתיים וחצי. היית ילד חמוד. אותו ילד, הייתי ילד חמוד. באיזו שנה היא נולדה? היא נולדה ב-37. זאת אומרת, הסרט הזה מצולם ב-37-38. נכון, בדיוק. זאת היא האמא של אבא שלי, סבתא שלי. משפחת ברמסון הייתה המשפחה היהודית היחידה שחיה באזור הזה בצפון הולנד. אבי המשפחה היה רופא שניהל את המחלקה הפסיכיאטרית בבית חולים בעיר פרנקר. אמא הולכת, הפעם ללוות את אחותי הגדולה בטיול עם הכיתה. עוד מעט יעלו על האוטובוס. אנחנו היינו יהודים יחידים במקום הזה בפרנקר. עכשיו אמא חוזרת שמחה שהשאירה את אחותי הגדולה בתוך האוטובוס הזה. ובזכות החיבה של האב לצילום, נותרו בידינו התיעוד הזה של חלוצים שהגיעו לצפון הולנד לקיבוץ שהכשיר אותם לקראת עלייה ארצה. הקיבוץ היה בתוך תחנת... ב-40, המשפחה שהשיגה סרטיפיקטים כדי לעלות ארצה נאלצה להישאר באירופה בגלל שאחת הבנות חלתה בדלקת ריאות. אנטיביוטיקה לא היה באותו זמן, אז התעכבנו בהולנד חודש-חודשיים והמלחמה פרצה. בשמחה טובה לקחו אותנו למחנות. אז יכול להיות או 41 או 42. זו הייתה תחילת המסע שלהם בין מחנות בהולנד ובגרמניה, כשבסופו של דבר המשפחה נשלחה לברגן בלזן, מה שעלה בחייה של אם המשפחה במחנה. רואים פה את אמך שנספתה בשואה. כשאתה מסתכל על הסרט הזה, מה אתה מרגיש? אמי זכרונה לברכה, הרשימה אותי כל כך בנעוריי. הייתי בסך הכל בין 8-9. היא כאישה מאוד טובה. טוב הלב שלה היה מאוד מיוחד. וכל החברות שלה שאחרי השואה אנחנו פוגשים ושואלים מה את זוכרת על האמא שלי קורית, אז כולם אמרו מיד, היא הייתה אישה מאוד מיוחדת. כשם שספרי הקודש האלה נשמרו מתחת למזבח בכנסייה, אבי רכש את
הסדרה הזאת של כל הגמרות, אז הם השתמרו בתוך... כנראה את חשיבות של הסרטים האלה, וכך הם נשמרו לאורך התקופה שהמשפחה הייתה במחנות. אחותי הגדולה שמנסה לרכב על אופניים. אתם הייתם ילדים קטנים, איך שרדתם את השואה? בזכות האמא כנראה, סידרו לנו לבוא למחנה שהיה נקרא ברנפלט, מחנה עם תנאים יוצאים מהכלל, תנאי בית הבראה. היו שם גנרלים, היו שם רופאים, עורכי דין, אנשים עם רמה מאוד מרשימה. משפחת ברמסון הייתה אחת המשפחות שקיוו להיות מוחלפות בעסקה שכללה חילופים של יהודים אירופיים עם הגרמנים הטמפלרים שחיו בארץ ישראל, אולם התקווה הזו נגוזה. אנחנו היינו בין אלה שנשארו במחנה, הגרמנים הבינו יפה יפה שאלה שנשארו במחנה אין שום תועלת מהם, ולכן יותר רעב, יותר צרות, יותר צפיפות, יותר מחלות. רק מזל הפריד בין בני המשפחה הנותרים, ומחנות המוות אליהם הם נשלחו בימים האחרונים של המלחמה. והגנברס הזה קרוב לגבול ההולנדי. לקחו את כל האוכלוסייה של המחנה שלנו על רכבות, מזרחה, לחדרי גזי. הרכבת שלנו הייתה מאוד קשה. הכל היה סגור, קרונות, בהימה. אוכל לא היה, שתייה לא היה. האנגלים, האמריקאים הפציצו את הרכבת, יכולנו לצאת החוצה. רצתי, הייתי מביא מחל מים לתוך הקרון, איפה שהיינו. עד שאחרי כשבועיים, פתאום הודעה, הרוסים שחררו אותנו. ואלה כבר צילומים ראשונים מישראל, לשם עלתה המשפחה ב-1950. הגענו לארץ הזאת, משפחות שוב התרחבו, ובנינו את עצמנו. סיפורה של משפחת ברמסון הוא סיפור של גבורה והישרדות בעידן אפל בהיסטוריה. התושייה ויד המקרה שימשו כאן ביחד, בזכותם שרד יוסף, ואיתו גם הסרטים הנדירים האלה, שהם עדות אילמת לחיים יהודיים באירופה שלפני השואה. מה זה עושה לך לראות את הסרטים האלה? מרגש. הסרטים האלה מאפשרים לנו לשחזר א' לעצמי, ויותר חשוב אולי הבנים, הנכדים, שידעו קצת מי ההורים, מי הסבים. החיים שלפני. אנחנו ממשיכים בסיפורם של השרידים החפצים ששרדו במלחמה וליוו את קורבנותיה. החפץ הבא שאת...